מורנו, רבי מנחם מנדל משקלוב, תלמיד הגאון רבי יואב מווילנה, מכובד לשאת כמה מילים וקצרנו בשעה טובה ומוצלחת לירושלים עיר הקודש תיבנה ותוכנה במהרה בימינו אמן. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על עוז שמחתי. עתה תקום תחם ציון, כי אתלכני נקי בה מועד. כמאמר רבי יהודה הלוי, שירושלים לא תיבנה, כי אם כאשר שתוקקו על בני ישראל בתכלית התשוקה, עד שכוננו את הבנה ותפארה. כי רצו עבדך ותבנה ותפארה חוננו. רבותיי, זכינו, משה רבנו לא זכה, אנחנו זכינו. במה זכינו? כי בא המועד, העניין כבר מתחיל, מצוות יישובי ישראל, פיתוי האדמה, אנו עוסקים בלכונן את הפרה. מעכשיו אנו עוסקים בזאת כפי יכולתנו, להפיח שמimotיה, כי בא מועד, אם לא אנו אז בינינו ובני בנינו, ובעזרת השם כאן בארץ ישראל, בעזרת השם נעשה ונצליח. אמן. מזל טוב, שטויר. מניין ולאן? מי נחדה? ווס? רבי מוישה, אלה הטורקים. הם חפצים לדעת מניין בנו ולאן מועדות בנינו. מן הסתם שומרי השערים אלו. מרחוק בנו, רוסיה, וילנה, יהודים אנו, לירושלים עלינו. עד היהודי? אולי מסקובי, אבל אתם לא יהודים. אנחנו יהודים, יהודים אנחנו. ככה לא לבושים יהודים. פה בעיר יש יהודים נראים אחרת, מתלבשים אחרת, מדברים שפה אחרת. שומרים נכבדים, בני דת משה אנחנו, ויש באחר בירושלים, שבאו במקומות אחרים בתבל. כן יהודים, לא יהודים, זה לא משנה. עכשיו בפקודת הסולטן, אין נכנסים לעיר ירושלים, העיר סגורה ומסוגרת. ווס, מה זאת אומרת? שבועות וחודשים אנחנו בדרך. אדוני, מפיץ כניסה. אתם לא מבינים שיש מגפה, מחלה מסוכנת, חולרה, מתים אנשים בארץ פה, ואתם חושבים כך נכנסים? אם כן, עוד מעט יכשיר ואנחנו בחוץ. מה נעשה? פה יש מערת צדקיהו. תלכו שם עד שתהיה פקודה אחרת. יאללה, רוח מנהל! רבותיי, נלך ולהשם הישוע. רבותיי, זה קרה כאן. מכאן צדקיהו המלך ברח בירושלים. פילי פלאים. אנחנו נמצא פתרון. בינתיים נתארגן פה ללימוד ושינה. נראה אולי יצא יהודי מנהר ונתפוס אותו לשיחה. רבי דוד, הנה, רואה? הנה שאחד יצא. אולי יעזור. הלו, אנחנו פה, הלו. שהוא? אנו יהודים, מרחוק בנו, הטורקים לא נותנים לנו להיכנס. יהודים? אתם? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רואים? יהודי זה. מניין באתם, אחי בית ישראל? אנו ברוסיה, עלינו לעיר הקודש, אנו רוצים להיכנס לעיר הקודש. אני, שמי אברהם, מעדת הספרדים, אשר בירושלים. לבושנו שונים, מראנו שונה, יהודים כמוכם, הכיצד? בני דת אשכנזים אנו. בני תלמידי הגאון רבי אליהו ממנה, כך לבושים מקומותינו. אתה יכול לעזור לנו להיכנס בשער? זה בעיה, מסובך העניין מאוד. יש מגפת חולרה, והטורקים לא נותנים להיכנס לזרים. אבל יש לי רעיון. אתם תלונו פה, אני אנסה להביא את חלוקי הפסים שלנו, ונסדר לכם תרבושים טורקיים. אמנם קצת מסוכן, אבל נעשה. ואם ירצה השם, נצליח. בינתיים צריך לדאוג שיהיו בשער שומרים שיש לנו השפעה עליהם. אנסה לסדר לכם בימים הקרובים, לעזור במים לשתות. שכוח. פה בארץ, לכל דבר כזה צריך בקשיש. יענו כסף, אתם יודעים, לשומרים. כשטורקי רואה מטבע, הוא מתחיל לראות שקוף. מבינים? עזור, יהיה בסדר. אתה תדאג לגודים ומדול, ואנו נדאג לשמן את הטורקים.
ואת הפרחים האלה שומע. שומע? איפה לחכות לקבוצה? באיזה שעה? חכה לה לתחנה בשער הפרחים, הם היו צריכים כבר להגיע. רות. חבר'ה, לכולם יש כובע? מי שאין לו כובע לא יוצא. אני הבאתי כובעים, מי שצריך שיבוא אליי. אני צריך. שקט שנייה. אני מבקש. כולם הולכים צפופים, צמודים לקיר, ושומרים על קשר עין. עזרי מחכה לנו ממש אחרי שער הפרחים. קדימה. וואי, איזה חור. מלא ערבים, יא רב. יימח שמם, מסתובבים ככה ואנחנו עם ליווי. תגיד, נראה לך מסוכן פה? כל זאת. מה קרה לך? השתגעת? זה שלנו. הכל שלנו. טוב, אנחנו לא כל כך מסתובבים פה, אבל זה שאלה מה צריך מצחית. תאמין לי, אם זה היה תלוי בי, הייתי גר פה בצ'יק. אבל ההורים שלי, אתה יודע. וואי, תראה, יש שם גבניק על החומה. תפסיק, אל החוץ, תראה את יפי החומה ועכשיו. תאמין לי, אני בא לכאן עם שופט עיניים, ותזיז מגלח את כל הזבל הזה, מעביר את החטיבה לשם, ליד הרחבה. איך? חבר'ה, אולי תצמדו שם. קדימה, יש לנו דברים לעשות היום. בוקר טוב. ברוכים הבאים לשער הפרחים. אפשר לשבת. אומנם מזמן לא נפגשנו, אבל היום יש לנו הזדמנות לפעילות חווייתית שאפשר גם ללמוד ממנה. אני שמח לפגוש אתכם במקום המיוחד הזה. גם הרב מתן יבוא? לא, אני אסתדר איתכם לבד. נתחיל. הנה, פה החומה, ואפילו יש שם חדר בתוך החומה עם מחר יהיה לחיצים. שם. וואי, תראו, יש עמדה על החומה. שם, למעלה. יש פה הכל, הייתה פה מלחמה, אבל זה לא העניין. אתם יודעים מה באמת היה פה? חבר'ה, תבינו, במקום הזה שאתם יושבים עכשיו, הכל התחיל. אז זאת אומרת, הכל התחיל. כל היישובים, כל הערים, כל מה שיש לנו, מדינה, הכל התחיל כאן. תקשיבו טוב, כל מה שדיברו, חלמו בנושא בניין הארץ, נכנס דרך שער הפרחים. סביב שנת תר"ל מגיעים לארץ תלמידי הגאון מווילנה, ובראשם רבי מנחם מנדל מסיקלוב. אני יודע. ולא נתנו להם להיכנס, כי הייתה מגפה. ואז הם גרו במערת צדקיהו מחוץ לחומה. ואז הגיעו הספרדים, ונתנו להם את חלוקי הפסים. ובעזרת בקשיש הם הצליחו להיכנס בסוף פנימה. נכון, בגלל זה החרדים מהשגר מושיעים פיג'מות, כמו זברות. רגע, אבל כבר היו לפני זה עליות של החסידים והרבנים הגדולים הספרדים. מה זאת אומרת שהכל התחיל כאן? שאלה מצוינת. תשמעו, באמת, כבר היו יהודים בירושלים כשהגיעו תלמידי הגאון. אבל עד אז באו לגור ולהיקבר בירושלים. אבל תלמידי הגאון באו במפורש כדי לבנות ולעסוק בחקלאות. ואיתם הגיעו תלמידי רבי עקיבא איגר ותלמידי החתם סופר. היו אלו הקבוצות הראשונות שהחלו לעבוד בכיוון מחשבה שונה לחלוטין. רגע, אבל יש פה מלא ערבים. זה זמני, וזה לא קשור לעניין. עניין של 100 שנה באזור יהודי למעטים, תאמין לי. תתפלאו לשמוע שבתקופה ההיא עיקר היהודים בעיר העתיקה גרו באזור שמכונה היום הרובע המוסלמי. ממש כאן, בסמוך לשער הפרחים, נאחזו תלמידי הגאון. רק כאן הם הצליחו לקנות נכסים ולגור. לאחר מכן החלה יציאה מן החומות ונבנו תמונות חדשות, אבל עדיין לא קם יישוב, זה עוד לא קרה. נכון, אבל הגרעין הראשון במושבה, פתח תקווה, יצא מן ירושלים, בעיר העתיקה. רבי משה סלומון, רבי יהושע סטמפר, ורבי דוד גוטמן, בעל הנכסים של הרב מונדליה, ואיתם משפחת רב. וכולם תלמידי רבי עקיבא יוסף שנייזנקר, תלמידי החתם סופר. בדיוק, כל המושבה הזאת התבשלה כאן, בתוך הסמטאות הללו. מהשפעתם של תלמידי הגאון ותלמידי החתם סופר. הם היו הראשונים שהחלו לעסוק בבניין הארץ. אומנם צריך לדעת שבאותם ארגונים היו גם מתבוללים ומשכילים שהפוגרומים באירופה החזירו אותם לכיוון ארץ ישראל. אבל קדמו לכולם הירושלמים שיצאו 4 שנים קודם להקים מושבה חקלאית חדשה בארץ ישראל.
התקווה. ותחזקנה עינינו בשובך לציון ברחמים. ותחזקנה עינינו בשובך לציון ברחמים. רבי יהושע שטרן המכוון אמר כמה מילים, בחרות. זה היום קיווינו לו נגילה ונשמחה בשבועתו. בחסדי השם יתברך אלינו, וזכינו לחרוש תלם ראשון באדמת ארץ ישראל. המושבה הראשונה, סמל הבאות בעזרת השם. כולכם יודעים מכובדיי, כשהייתי בן 17 בהוציא לארץ ואני לבדי, הדרך הייתה קשה, אך למען ארץ ישראל הכל שווה והכל אפשרי. כשהקמנו בירושלים את האגודה לעבודת האדמה וגאולת הארץ, לא ידענו מניין יבוא עזרנו. כספים רבים בזבזנו על עסקאות, בהם הגויים הוליכו אותנו שולל. חשבנו שבריחו נצליח, אבל הקדוש ברוך הוא חשב אחרת. מעמק החור לפתח תקווה, אמר הנביא יושע. המקום הזה, אום אל-עבס, שנקנה בממון רב, בקסר וטיין הערבים, ונקרא בפניהם מקום מקולל, מלביש, מלבס, שאין בו קיום. כל מי שמנסה לגור מת, יהיה לפתח תקווה. בעזרת השם, בעזרת גידולים אלו, נזכה לקיים את המצוות התלויות בארץ, ולהפריח את השממה. פתח תקווה תהיה לסמל ולדגל, ובעקבותיה יבואו אחרים. חזק ונתחזק, יישר כוח. זה לא יעזור להם. הם חושבים שאנחנו וואלד אלמייט. אנחנו נחנך את החבר'ה האלה. אלחמר בלטבזה, לחמור בביתה. מה שלא ייכנס דרך הראש, ייכנס דרך הרגליים. די, כמה אפשר? אתה צעיר ונמרץ. נמאס המשחקים האלה. העסק תקוע. דיין מכר לנו אדמה שיש עליה עוררין. כל מחמוד באזור טוען לבעלות. שאיך פעם להתגרות בנו. אבל הבעיה היא יותר קשה. אנחנו מדשדשים במקום. השדות ברוך השם נותנים פירות בעין יפה. אבל הכסף, כל הכסף, לחם משפטים אצל הטורקים. ככה לא נוכל לעמוד על הרגליים מבחינה כלכלית. מי הבטיח חיים קלים? מה חשבת? שמהביצה הזאת יצא משהו? תסתכל, תראה איזה ירקות, איזה תבואה, פלאי פלאות של ארץ ישראל. הערבים לא ראו ירקות כאלו מאות שנים, ואצלנו אין נחרות, וזורק אותם מבפנים. אתה מבין? הם מקנים. כנראה שבשנים האחרונות האדמה לא טיפלה אותם, ולפי מה שלמדתי, עמוד האש ועמוד הענן נשארו אי שם, במדבר. מה חשבת? שרד מן השמיים? זה רע, יהודה צודק. אשרינו שזכינו לצעירים כאלה. אבל יהודה, גם זרח צודק, כי אנחנו צריכים תושבים נוספים, כוחות רעננים, כבר שנתיים בין חדשים. אנחנו צריכים להזרים חיים, ובמקום זה הקדחת אוכלת בנו. אחד מהמפעלים המפוארים ביותר במושבה פתח תקווה זה בית הקברות. בורח ומשגשג לו עלינו. מה תמכור לירושלים מחלקת קבר בקולוניה פתח תקווה? די זרח, מספיק להתבכיין. למה שקראת יותר מדי פשקווינים על הקירות בירושלים? הם לא מוכנים לטפל בחולים שלנו בטענה שאנחנו גוזלים להם מכספי החלוקה. כבר בדוד גוטמן ומשה סולומון כבר כמעט השלימו את הקנייה של השטח ליד הארפון, ואת זה נשווק לירושלמים. אוזניך שומעות מה שאתה מדבר? הקדחת תאכל בהם.
רבי יהושע, צריך להיות לאנשים במושבה ברור, שמי שלא רוצה להיות כאן, שיקום וילך. רווח והצלה יעמוד לנו ממקום אחר. אנחנו לא נעזור עד טיפת דמנו האחרונה, ומצידי נאכל קש. אתם שומעים אותי? המושבה הזאת תקום וילמה! מעניין מה תעשה כאן בשנה הבאה, שנת שמיטה, תרש"ב. אף אחד כאן לא חושב על פתרון רציני. אנחנו החלטנו לעזוב בינתיים. כל עוד לא חלינו, אנחנו החלטנו לעזוב.